ערב טוב לכולם. אני מאוד נרגשת שכל כך הרבה, המספר מאז שהילד ציינה בהתחלה, הוא עלה כבר עבר את המאה, ובאמת אנחנו מאוד מקווים שתבואו ותצטרפו אלינו. השקף הראשון, תודה רבה. המחקרים שלי יש להם מטריית על שנקראת הוראה למידה והערכה בחינוך לסטם, כשהמילה סטם היא בעצם מדע, טכנולוגיה, הנדסה ומתמטיקה. אני מתמקדת בעיקר במדע, טכנולוגיה והנדסה, כאשר ברמת התלמיד אנחנו עובדים על חשיבה, על מטה-קוגניציה ועל האוריינות מדעית ודיגיטלית, ברמת המורה על ידע תוכן פדגוגי, ידע בערכה וידע שמשלב גם טכנולוגיה עם ידע תוכן פדגוגי. הסביבה המקוונת הייתה קודם למעט בהשכלה הגבוהה ובתיכון, והפכה בין לילה מחזון של חלק מאיתנו למציאות. אנחנו, מירי שדיברה קודם ואני לפני 10 שנים, הובלנו התחלה של שינוי בטכניון, והיום השינוי הזה קרה, מה שנקרא, מי שרצה ומי שלא רצה. אז אנחנו מדברים על סביבה מקוונת, גם סינכרונית וגם אסינכרונית. מה שחשוב לי לציין פה, שכרגע אנחנו מנסים בעצם חלק מהקורסים המתקדמים, לאפשר לכם ללמוד אותם מרחוק. זה נכון שאנחנו רוצים שתבואו להיות בפקולטה, אבל גם חלק תוכלו ללמוד בשעות הערב או בזמנכם החופשי. והנושא האחרון שחשוב לנו מאוד, ואני חוקרת אותו כבר כמה שנים, בחירת קריירה מדעית הנדסית. לדוגמה, אנחנו סיימנו מחקר של בוגרי הטכניון, מה הם עושים היום, מה שיטות ההוראה שתרמו להם, מה הם מיומנויות החשיבה שהם פיתחו, ויצאנו עם זה בדוח של מוסד נאמן למחקרי מדיניות, שאתם יכולים לראות במוסד נאמן. ועל הסביבה המקוונת, אני עכשיו מובילה קבוצה שכותבת נייר אסטרטגי למשרד החינוך, על כל התלמידים בכל הגילאים, כיצד ניתן להעריך תלמידים בסביבה מקוונת, ולכן אני מחפשת, ואפשר לעבור לשקף נוסף, הפרויקטים גם בעבר, גם בהווה וגם בעתיד. אתם יכולים לראות בתמונה הרחוקה יותר את הבוגרות שלי מהעבר, הן היום חברות סגל ומרצות בחירות, את אור, שתכף תראו מה הוא עושה היום בצבא, ואת שחף, שהיא דוקטורנטית כיום, כשלידי גם עומדת מעיין, שהיא סטודנטית לתואר ראשון שמתחילה מחקר. ישנו פרויקט שאורית חזן, שדיברה קודם, פיתחה בטכניון שנקרא סולמות, ואימצנו את מעיין לפרויקט הזה, והיא עובדת איתנו גם במחקר. אז הנושאים שאנחנו מתמקדים בהם, כפי שאמרתי, והם פתוחים, בחירת קריירה בתחומי סטם, למידה והערכה בסביבה מקוונת, ידע בערכה של מורים ומיומנויות המאה ה-21, בעיקר בדגש על חינוך אוניברסיטאי. השקף הבא, את מי אני מחפשת? אתם רואים פה רק דגימה, מצד שמאל זה אור שהפך ממסטרנט מצליח לקצין גבוה בצה"ל, וגייסו אותו לבדוק בגלל שהוא כימאי, גם לבדוק בדיקות קורונה, והוא שלח היום את התמונה, מה שנקרא, אותנטית, ובוגרים שונים, גדי מדור מצד ימין הוא היום מנהל הטכנודה, וריאה לוי מצד ימין למטה, שהוא נמצא ב-MIT ומרצה שם, ועוד בוגרות רבות, ובעצם כולם באו עם רקע מעמיק, או במדע או בהנדסה, פיתחו עבודת צוות מעולה בקבוצה, השקיעו, התפתחו. אני חייבת לציין שלא כולם אצלי היו במשרה מלאה במחקר, ואני מוכנה לקבל גם כאלה שהם חצי בתעשייה או בהוראה וחצי השני במחקר. שקף הבא, יש אתר וויקיפדיה שאתם יכולים לקרוא, יש את הפרס שהילד ציינה, שגם על זה מופיע בנאסט מסמך מסוים, וכמובן באתר הטכניון, ואתם רואים אותי מסבירה בהתלהבות לפרץ לוי הנשיא שפרש, על הספרייה שהפכה להיות חדר למידה ומידע. אני מקווה שתוכלו לבוא, שהקורונה תאפשר לנו להזמין אתכם לשבת בספרייה שהפכה להיות למאגר מידע,
וליהנות ממנה. תודה רבה.